break your face with your rotten teeth and braces. I'm chocolate, you albino, face it, you closet racist. Give me some years, I guarantee you we get different places. Hypocrite, claiming is what your faith is. Just like my stepfather, both make you faithless. Hope you your parents said they time they play this. Don't give a about a grip. אחי, אתה רוצה? אחי? לא, אחי, לא. מדוע לא? כי אתה דתי, פנאטי, ואני לא. אז אנחנו לא אחים. תראה, אתה חובש את הכובע שלך, אני חובש את הכובע שלי, זה לא אומר שאנחנו לא אחים. מה שמך? מה שמי? למה שאתה תגיד לי מה שמך, רבי? אני יוסף. אוקיי, יוסף. אנחנו לא אחים. אני אוכל סרטנים. אני אוכל צ'יזבורגר. אתה פעם אכלת צ'יזבורגר? לא. אבל אנחנו בכל זאת אחים. הרי אבותינו הם זהים. אוקיי. אם ככה, אחי, אתה רוצה לבוא לאכול איתי צ'יזבורגר? אתה רואה? אנחנו לא אחים. אחים שלי קבורים בהר הרצל. ואולי יום אחד גם אני אהיה קבור איתם. אפילו שיש לי את הקעקוע הזה על היד. אבל כשאנשים כמוך רואים את הקעקוע הזה, אתה יודע מה הם חושבים? הם רחמים עליי, כי הם מאמינים שאני לא ראוי להיקבר בבית קברות יהודי. אז תגיד לי, הרב יוסף, אתה עדיין חושב שאנחנו אחים? גם לי יש קעקוע. היה לי מורה שלימד אותי טוב טוב שכל היהודים אחים. וואלה. ומי... מי זה המורה הזה? אדולף היטלר. הלו. הלו. לעזאזל, אין פה קליטה. לא התכוונתי להיות קשה איתך מקודם. קוראים לי אמיר, דרך אגב. רב יוסף? אחי! אחי! תגיד, האוטובוס עבר? לא. תודה. בבקשה, אחי.